צנצנת מלאה במרכיבים סופר איכותיים, טריים, טעימים, כשמערבבים אותם ביחד עם ביצה ושמן, יוצאות עוגיות מתוקות, קריספיות מבחוץ, צ'ויות מבפנים, ועם מלא שיבולת שועל בריאה ומלאה בסיבים תזונתיים. רוצים להכין איתי צנצנות מלאות במרכיבים להכנת עוגיות גרנולה ביחד בבית עם הילדים? כדאי לכם, זה הולך להיות המשלוח מנות הכי כיפי ומגניב שאתם הולכים לחלק לאהובים שלכם, לחברים שלכם, למשפחה שלכם, לכל מי שאתם רוצים לחלק לו משהו קצת יותר מגניב ואחר. למה אני מדברת יותר מדי? בואו נכין את הצנצנות. אנחנו מתחילים עם צנצנת בנפח ליטר, אליה אנחנו מוסיפים קמח ואבקת אפייה. הבסיס שלי תמיד יהיה הבסיס הלבן של הקמח ואבקת אפייה, אני מערבבת. תמיד אני מנסה לשטח את זה עם כפית, מבינה שאני לא מצליחה ואז דופקת את הצנצנת על משטח העבודה שלי או השולחן כדי לשטח. אני מוסיפה לזה שיבולת שועל גסה, אני הכי אוהבת את הסוג הגס בגלל שזה נותן לנו עוגיות במרקם צ'וי כזה וזה מה שאני הכי אוהבת. הבחוץ אגב תמיד יוצא קריספי. את זה אני ממש מוסיפה ודוחסת למטה, שוב דופקת על השולחן ונוצרת לי שוב שכבה אחידה. מעל זה אני מוסיפה את הסוכר החום כי אני רוצה שכבות בצבעים מאוד ברורים ובולטים כדי שזה יהיה קצת יותר יפה. ועם החלק האחורי של כף מדידה משטחת ודוחסת גם את זה. בשלב הזה לדפוק על השולחן כבר לא כל כך יעבוד, גם עם הסוכר החום הדחוס זה לא עובד. את הסוכר הלבן אני שופכת בשימו לב לטכניקה, עיגול ממש, אני מסובבת את הצנצנת וממש דואגת שיהיה שכבה דקה של סוכר לבן על כל השכבה החומה. מעל זה אני מוסיפה קורט של מלח מלדון או מלח גס ואת הקינמון שלי, כפית קינמון לא יותר, תשימו לב, את הקינמון והמלח לא הולכים לראות, מאליהם אני שמה את האגוזים והחמוציות, אבל אני רוצה לשים אותם בתחתית, אוקיי? איזה אגוזים שרוצים? חמוציות, שוקולד צ'יפס, מה שבא לכם. ובואו תראו מה אני עושה עכשיו, אני סוגרת את הקופסה ואני רוצה לקשט אותה כי זה בכל זאת הולכת להיות מתנה או משלוח מנות. מקצבשת נייר פרגמנט, לי היה חום אקולוגי ומגניב, שמה מעל גומיה כדי שיהיה לי קל יותר לעטוף בסרט, קושרת ומוציאה את הגומיה. תראו כמה קל, זה עזר לי ממש לעשות את זה בשניות. כותבת מעל עוגיות גרנולה, מוסיפה פתק של איך מכינים ובואו תראו כמה זה פשוט. קצת שמן, אני אכתוב לכם בהערות בדיוק את הכמויות, ביצה, טורפת הכל, ולכל זה שראיתם לקח לי שנייה וחצי, מוסיפה את התערובת שהכנו, פותחת הצנצנת, שופכת הכל לבפנים ומערבבת. אני רוצה לקבל עיסה שהיא סוג של אחידה, כי עם הגרנולות והאגוזים זה נראה כאילו זה לא אחיד, אבל זה ממש אחיד, הכל עטוף במעטפת הרטובה. ולתבנית עם נייר פרגמנט, אני יוצקת את העוגיות, תראו איזה יופי, עוגיות בגודל שאתם אוהבים, נותנת הנחיות לאפות 12-15 דקות לפי הגודל, ומושלם. קריספי מבחוץ, תאמינו לי, זה צ'וי גם וטעים מבפנים. אז מה מתקבל לנו? בעצם צנצנת עם שכבות, תראו איזה יופי. אתם יכולים להכין את המרכיבים ולהניח אותם כמו שאתם רוצים, נגיד בסדר אחר, אבל בעיניי זה הסדר האופטימלי לשכבות צבעוניות ויפות. בבלוג אני אשאיר לכם את כל האופציות להפוך את העוגיות מותאמות לילדים מתחת לגיל 6, נגיד בלי אגוזים ועם פירות יבשים, או למבוגרים שאוהבים שוקולד, אז במקום החמוציות מחליפים בצ'וקולד צ'יפס. בקיצור, כל האופציות יהיו בבלוג, הן רשומות לכם ממש כאן למעלה, השארתי לכם את זה בבלוג. חוץ מזה, אני מקווה שיהיה לכם פורים סופר שמח וטעים, שתכינו את הצנצנות המהממות האלה ותמתנו אותם למי שאתם אוהבים, שתתחפשו, אני מקווה שאתם מתחפשים ושיהיה לכם קרנבל, אפילו אם זה יהיה קרנבל במרחק של 2 מטר מאחר. אל תשכחו להירשם לערוץ בכפתור האדום למטה אם עוד לא עשיתם את זה, ללחוץ על הפעמון כדי לקבל הודעה כל פעם שיוצא סרטון חדש ויוצאים לפחות 2 בשבוע. אני אהיה פה גם שבוע הבא, שיהיה לכם פורים שמח וכיפי, להתראות!